שלום לכם, הגעתם לעוד סרטון הדרכה מבית משפחה מאוזנת, הפעם על בניית תקציב נכון, יעיל ואפקטיבי. שמי אילן בר ואני מתכנן פיננסי ויועץ כלכלת המשפחה. אם כבר התנסיתם פעם בעבר בבניית תקציב וראיתם שזה לא עובד, בדרך כלל הטעות קשורה לבניית התקציב עצמו ובעצם זה שהוא לא מתאים לאופי ולצרכים של המשפחה. אני מאמין שבעולם המודרני הצרכני של היום אנחנו צריכים כלים חדשים ומתקדמים יותר, ולשם כך פיתחתי את מודל התקציב המחומש, תקציב אפקטיבי והכי חשוב ישים. שיטת התקציב המחומש, PBS, Pantomimic Budgeting System, נוצרה כדי להפוך את התקציב לכלי פיננסי יעיל ובעיקר קל ליישום להתנהלות הכלכלית של משפחות ויחידים. שיטת התקציב המחומש קובעת שתקציב נכון וקל ליישום מקיים איזון בין 5 מרכיבי הוצאה. המרכיב הראשון, עלות המחיה, cost of living, שזה כל ההוצאות הקבועות הנגזרות מרמת החיים שאנחנו מקיימים או רוצים לקיים, הוצאות כמו שכר דירה, ארנונה, חשמל, כבלים, טלפונים סלולריים ועוד. המרכיב השני, הפרשה לעתיד, future fund. תחום זה כולל את כל ההפרשות מתוך התקציב החודשי המיועדות לחיסכון או להשקעה בעתיד להגשמת החלומות של המשפחה. המרכיב השלישי, החזר חובות העבר, debt refund. תחום זה כולל את כל התשלומים החודשיים להחזר ההלוואות לבנקים או לגורמים האחרים. המרכיב הרביעי, הגנה פיננסית, financial protection. תחום זה כולל את כל התשלומים לביטוחים השונים, כמו ביטוח חיים, ביטוח דירה וכדומה. המרכיב החמישי והחשוב מכולם, the free money. בתחום זה נכללים כל ההוצאות הלא קבועות שלנו, הוצאות כמו בגדים, סופר, בילויים, חופשות וסתם קפה טוב של בוקר. שיטת התקציב המחומש קובעת שהשליטה במרכיב הכסף החופשי היא המפתח להצלחה או לכישלון בעמידה בתקציב. ולמעשה נדרש לנהל את מרכיב הכסף החופשי באופן שוטף ולא את כל 4 המרכיבים האחרים. עכשיו איך עושים זאת ב5 צעדים פשוטים. הצעד הראשון הוא לאסוף מידע על ההכנסות וההוצאות שלנו, על מנת להבין טוב יותר את צרכי המשפחה שלנו. כדי לעשות את זה מרכזים את כל ההוצאות וההכנסות שקרו באותו החודש בטבלה המחולקת לקטגוריות שונות, כמו הוצאות על מזון, ביגוד וביטוחים, הוצאות על חינוך לילדים ועל טלפונים סלולריים וכן הלאה. בטבלה נרשום גם את ההכנסות שלנו ולבסוף נסכם את המאזן, שהוא סך כל ההכנסות פחות סך כל ההוצאות. אם המאזן הוא שלילי, משמע שאנחנו מוציאים יותר ממה שאנחנו מכניסים, וזו בעיה. לפני שניגשים לעבודה כמה דגשים. 1. נאסוף מידע על פני 3 חודשים לפחות, זאת כדי לקבל תמונה יותר מדויקת ופחות מותאם לחודש ספציפי. 2. נבודד את ההוצאות וההכנסות החריגות, למשל הוצאות על שיפוץ המטבח. 3. נשלב הוצאות שנתיות כמו טסט לאוטו שעושים ומשלמים פעם בשנה. פשוט לוקחים את ההוצאות השנתיות ומחלקים ל-12 ורושמים כהוצאה חודשית. 4. נרשום את ההוצאות בהתאם למועד הקנייה ולא בהתאם למועד ההורדה מהחשבון. למשל, אם קנינו באפריל נעליים, ב3 תשלומים, נרשום את כל סכום הקנייה באפריל, ובמאי ומיולי לא נרשום כלום. אחרי שסיימנו למלא את הטבלה, הגיע הזמן לצעד השני. בצעד זה נגלה את התקציב הסמוי. זהו התקציב שלכאורה פעלנו לאורו עד עכשיו. מציאת התקציב הסמוי יעזור לנו לקבל החלטות נכונות, והכי חשוב, החלטות ישימות לגבי ההתנהלות בהמשך ולגבי התקציב הרצוי. מה שנעשה זה ניקח את הנתונים שאספנו בטבלה של הצעד הראשון ונכניס לטבלת התקציב. מכיוון שאנחנו עובדים בשיטת התקציב המחומש, נתחיל קודם עם 4 התחומים הראשונים, ולבסוף נחשב כמה תקציב נשאר לנו לכסף החופשי. אחרי שמצאנו כמה כסף חופשי, נותר לנו הגיע הזמן לצעד השלישי, וזה קבלת ההחלטות. בצד זה אנחנו בודקים האם התקציב שנוצר משקף באמת את הצרכים של המשפחה שלנו. את זאת עושים באמצעות 2 שאלות. השאלה הראשונה, האם הכסף שאנחנו מפרישים לטובת החיסכון העתיד באמת מספק כדי להגשים את החלומות והרצונות של המשפחה שלנו? השאלה השנייה, אנחנו בודקים האם הכסף החופשי שנותר לנו כל חודש לבזבוזים באמת מאפשר לנו לחיות וליהנות קצת גם היום. אם התשובה לאחת משתי השאלות היא לא, הגיע הזמן לקבל החלטות בשאר התחומים של התקציב. אצל מרבית המשפחות מגלים שההפרשה לעתיד בדרך כלל לא מספיקה, ולכן לרוב כדאי להגדיל תחום זה. למי שקשה לו לקבל החלטות בתחומים האחרים, אפשר להיכנס לאתר שלי ויש שם רשימה שתעזור לכם בקבלת החלטות טובות יותר. אחרי שקיבלנו החלטות, הגיע הזמן לצעד הרביעי, בניית התקציב הסופי. מתחילים עם תקצוב סעיפי המשנה שעליהם קיבלנו החלטות. למשל, אם החלטנו שאנחנו ממשיכים בחוג הפסנתר לכלב שלנו, אז מקצים את העלות המיועדת. לאחר מכן קובעים את המסגרת התקציב הכוללת לכל אחד מ4 התחומים, חוץ מהכסף החופשי.
אחרי שסיימנו להשלים את 4 המרכיבים, מחשבים שוב כמה נותר לסעיף הכסף החופשי, ושוב בודקים את התקציב כפי שמוגדר בצעד השלישי. אם צריך, מתקנים את התקציב, עד שמרגישים שהתקציב הגיע לאיזון נכון ומשקף את הצרכים והרצונות של המשפחה שלנו. הצעד החמישי והאחרון הוא ליישם וליהנות מהתוצאות. כשעושים זאת חשוב שנזכור כמה דברים. האחד, לבזבז. מצד אחד לא לחרוג מהתקציב המיועד לבזבוזים, אבל מהצד השני למה לחסוך אותנו בזמן. השני, לבצע מעקב אחר ההוצאות. אפשר פעם בשבוע, ולאחר שכבר שולטים בטכניקה לעבור לפעמיים בחודש ואפילו פחות. השלישי, לתכנן מחדש את זאת. אנחנו משתנים והצרכים שלנו משתנים, ואם גילינו שהתקציב כבר לא מתאים לנו, אז לא להתעצל וקדימה, לתכנן מחדש כפי שראינו כאן. לסיכום, הבנו שבעולם הצרכני המודרני אנחנו חייבים לדעת להתנהל כלכלית נכון. ראינו גם איך בונים תקציב אפקטיבי ב5 צעדים פשוטים. למי שרוצה אפשר להוריד את הטבלאות שהשתמשנו בסרטון זה באתר שלי ilanbar.com. אני אילן בר, מתכנן פיננסי ויועץ כלכלת המשפחה, ואני מאחל לכם שתהנו מהכסף שאתם עובדים עליו כל כך.